ברוכים הבאים, זאת סקירה של אתר אפי, COIL. היום אנחנו... אוי, לא טוב. שלום לכולם, זאת סקירה של אתר epi.co.il והיום אנחנו נזכור את התוכנה Cool Iris. למי שמכיר מהמחשב, בעצם אוגדן של מנועי חיפוש לתמונות שגם מציג אותם בצורה מאוד יפה ויזואלית, מין קיר תלת ממדי כזה. בואו נראה את הקיר הזה. אתם רואים איך התמונות רצות להם ככה במין תלת מימד מגניב כזה, כמו גלים. נוקח לו פה קצת זמן לחשוב. בכל מקרה, יש לנו, בוא נעבור רגע למסך הפתיחה, יש לנו שני מצבים, אחד זה Discover ואחד זה Search. אם תלחצו על Search, בעצם יפתחו לכם כל מנועי החיפוש שדרכם אפשר לחפש: גוגל, פליקר, יאו, סמגמג ודיוויאנט ארט. תוכלו לחפש כל מה שתרצו וזה יופיע בצורה המדהימה הזאת, זה פשוט כל כך יפה. זהו, המצב השני, דיסקאבר, בעצם מאפשר לנו להתעדכן בחדשות, בספורט, בטכנולוגיה, והכל דרך תמונות, כן? אין פה מידע אחר. אם לדוגמה ניכנס לניוז, אחד, נוכל לראות פה את אובמה, לחיצה אחת תגדיל את התמונה לגודל כזה, ובעצם יופיע כאן איזשהו טקסט שמסביר מאיפה לקוחה התמונה. כאן אובמה עושה שלום למישהו, אפשר להגדיל את זה עוד יותר, להקטין חזרה ולחזור למצב הרגיל. זהו, אחלה תוכנה, פשוט הגיע עכשיו לאייפון, ממש מומלץ, בעיקר לסטודנטים, לאנשים שמתעסקים הרבה עם אימג'ים. זהו, תהנו.